כל יום יוסי אזולאי. מתחילים בריקוד הוא 3 רבעים, מתחילים ברגל ימין, כשכתף שמאל המעגל, חילוף 2-3, פותח בשמאל, ימין אחורה, סיבוב, ימינה ועצירה, כשרגל שמאל לפנים. בואו נעשה את הכל ברצף. 3, 4 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, עצירה, ממשיכים. רגל לאחור, ואני פונה כתף ימין למעגל, אותו דבר בשמאל, אבל הפעם אני מבצע לאחור, תסתכל, מסיים בסיבוב ובחילוף 1, 2, 3. בואו נעשה את כל הקטע ברצף. 1, 2, 3, תח לאחור, סיבוב ימינה, עצירה, לאחור ולאחור, סיבוב ימינה וחילוף בשמאל. פזמון, תח לאחור ריבוע, תימנית אחורה, חצי סיבוב עם הגב למעגל, ממשיכים דרוך שייף, דרוך שייף בימין, חזרה בשמאל, חילוף, חצי סיבוב לתוך המעגל וחזרה, עם פנים למעגל, סליחה, וחזרה, אותו דבר שמאלה. תח לאחור, ריבוע בשמאל. תימנית, החוצה, חצי סיבוב עם הגב למעגל, דרוך שייף, הפעם אני משנה בשמאל, אני חוזר בימין, חילוף אחורה, ומסיים חזרה למעגל, חצי פנייה, שמאל. חלק השלישי והאחרון, 3/4 סיבוב ימינה, 1, 2, 3, לאחור, אותו דבר, שוב, ולסיום אני נכנס מים, דרוך נקודה, מים, ודרוך נקודה. בואו נעשה את כל הפזמון ברצף. לה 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 לאחור בשמאל, פנייה ימינה, אותו דבר בשמאל. כל יום כשאתה פה, גם אני חצי סיבוב, דרוך שייף הפעם בשמאל, אחורה בימין, חזרה, שמאל, והחלק האחרון, פנימה, מים, 1, 2, 3, דרוך נקודה, 1, 2, 3, דרוך נקודה, ולסיום, משקל סדור, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. כל יום כשאתה פה וכן הלאה. תודה.